די, יצא מהמם. כן? בול כמו שרציתי. כמה אמרנו? אמרנו 8,000 שקלים. מתאים לך במזומן? פחות. פחות? אפשר במזומן רק שסכום העסקה הוא פחות. פחות מ-6,000 שקלים. אחרת גם אתה וגם אני עוברים על החוק, ונראה לי שזה משהו ששנינו פחות רוצים. פחות. החוק לצמצום השימוש במזומן עודכן, ומאחד באוגוסט מותר לשלם במזומן לעסקים רק בעסקאות עד 6,000 שקלים. המפרים את החוק צפויים לכנסות ועיצומים.